יום חדש לפנינו, ועוד 12 שעות צריכה העבודה להסתיים. דניאל מתחיל את היום אצל לובה, יועצת הצבע. יחד הם החליטו אילו גוונים יעניקו את האווירה המושלמת לבית. אז ככה, בית בקריית אונו, יש לי טיפול נרחב בגינה, ואני צריך לטפל בשלושה דברים. הדק, דלת הכניסה, סורגים ומעקות. אנחנו מטפלים היום בעץ ובמתכת. דברים שאני הכי אוהבת. מצוין. נעלה לסדנה? בכיף. אז ככה, דקים. אני חושב שכדאי להבהיר את הדקים. ומה שקורה זה שיש לי דק בכמה גוונים, זה בעיה, אני רוצה לאחד את כולם. במקרה הזה אנחנו כן יכולים לקחת צבע אטום, שהוא נקרא פוליאור, ניקח אותו לבסיס מים, הוא מתייבש הרבה יותר מהר. תוך 48 שעות אני יכולה להבטיח לך ששתי שכבות יהיו מוכנות על כל הדק, יעשה אותו אחיד. אוקיי, זה פשוט מכסה הכל, אה? אתה רואה, הוא מכסה את הכל, אתה פשוט עובד עם רולר ספוג. ואת יודעת מה יפה? שעדיין נשארת הטקסטורה של העץ. נכון. הטבע הזה הוא לא מתקלף, הוא לא כמו לקה. הוא נספג לתוך העץ. אם אני רוצה לנקות אותו, אני יכול פשוט עם מים וסבון לנקות אותו ולהעביר סמרטוט. נכון. אתה רוצה ללכת על הגוון הזה? כן. אם אני אצבע אותם בלבן, קודם כל הם יראו יותר גדולים, בעצם נותן איזשהו שיק של יוקרתיות, ותמיד כדאי לעשות משהו שהוא קצת שונה מהרגיל. בואו נדבר על סורגים ומעקה. אוקיי. יש לי מעקה מאוד גדול בחזית הבית, ויש לי סורגים על כל הדלתות והיציאות מהבית. אוקיי. אני צריך לחדש אותם. יש צבע מיוחד למתכת, אוקיי. שהוא בעצם בשתי שכבות אתה מקבל גם את היסוד, אתה מקבל גם שמירה על מתכת בפני חלודה. זה מעין מטלי, מרוכב, זה נראה בעצם כמו צביעה של ברזל של פעם. אוקיי, אז אם אני הולך עם הצבע הזה למעקות, וזה צבע של דלת הכניסה, יש כאן איזושהי משפחה, כמובן שהם לא צמודים, אז אין לי בעיה. אם גם לכם יש רעיונות לצביעת הבית, היכנסו למאקו וקבלו מתנה. ייעוץ בגוונים, מתנת בית טמבור. תראו מה שצבע יכול לעשות. כל הכבוד. תודה רבה, היה לי כיף כמו תמיד. להתראות. תודה דניאל, נתראה. ביי.